אחד הולך בדרך, פתאום רואה מול העיניים איך בן אדם לוקח מקל, מקל של מטטה גדול, מרים אותו ובכל הכוח שובר את המקל על הראש של כלב. עובר כלב, שימו לב עכשיו מה הכלב עושה, מתנפל על המקל ולועס אותו בכל הכוח בשיניים, עם המלטרות שלו לוחץ, מפורר את המקל עם הרגליים, כל העשבים הוא מוציא. המקל הזה נשאר שביבים. עד שהוא מוציא את הזעם על המקל, זה שנתן את המכה לבינתיים בורח למרפסת בקומה שלישית, ורואה הצגה יפה. אבל כל מי שמסתכל מהצד אומר בשביל זה הוא כלב. כי אם היה טיפה יותר חרחה, מה היה עושה? היה מתעסק עם מי שהוריד את המקל עליו. כשאנחנו מקבלים מכה, מי שנתן לנו, הוא לא נתן לנו, הוא רק המקל. מי שנענע אותו והחזיק אותו, זה בעל החשבון. ולפי דרכנו, מי שנענע אותו, זה השם יתברך. עכשיו זו מציאות, שאדם עובר קצת ימים עדינים, עוברים עליו קצת איסורים, קצת קשיים, פעם בחברה, פעם בעבודה, פעם בזוגיות, פעם בעניינים שבינו לבין המקום ברוך הוא, בינו לבין החלילה, בינו לשכנים, בין הורים לילדים, כל מיני סיטואציות, בין משפחות חלילה. מה עליו לעשות? דום להשם והתחוללו, קבע עליך עול תורה. אותו חבר ועד מתחיל במושב לרדת לחייך, הוא לא הבעיה, יש מישהו אחר בעיה, יש כאן חוב למעלה. זה שדווקא פלוני בא והוא שימש מקל, זה חוב גדול עבורו. ויבוא יום, הוא ישלם, יש דין ויש דיין. והוא יבוא על שכרו במרכאות, יום מן הימים, החשבונית תפגע עד היסוד, אבל זה לא קשור אליך. השטות הכי גדולה, אם האדם פותח חזית ממול אותו אדם, כי הוא לא צד בעניין כאמור, הוא בכלל לא צד, הוא גם לא מתקרב להיות צד. היותר חשוב, מי נהנה את המקל, מי הרים את המקל. ולכן אומרת הגמרא הקדושה, אם באו ייסורים על האדם, ולהגיד זה מה העין הרע של השכנה, כי השכנה שלך באמת צדיקה, גם נראה לך שלא, יש הרבה דברים שהיא יותר טובה גם ממך. ואל תגיד זה בגלל פלוני או אלמוני. להטיח השמות זה קל מאוד, לזרוק על המוסד ההוא ועל החינוך הזה ועל... הכי קל להאשים. תגיד אני עשיתי, אני אשא, אני אסבול ואמלט. תגיד יש לי בעיה, אני בעזרת השם מתמודד איתה. תהיה בטוח דבר אחד, מי שמתמודד, אולי קשה להתמודד, אולי זה כואב בלב ובנפש, ולפעמים גם בגוף להתמודד, אבל תהיה בטוח, כל דבר שאתה מתמודד איתו פעם אחת, ומתמודד נכון ובהצלחה, יותר לעולם, לעולם לא תתנסה בו, זהו. כבשת, נגמר. מה עושים העולם? באה ההתמודדות, תחסים תחת השמיכה. זה נקרא לברוח מהמציאות. לברוח מהמציאות זה לא משנה את ההתמודדות, זה רק מגדיל את הריבית. גם אם שקעה יש לפי שעה, אבל מחר היא תגדל, החוב יגדל פי 10. זה קשה להתמודד, אבל משתלם להתמודד.